לאוילום יהי אודום רך כקונה, ואל יהי קושה כערב. כמה אפשר ללמוד מסיפור אחד בין ימינו, שיעור 172. בעזרת השם יתברך, שיעור 172, קוף עין בייז, קני אויד בתוכן. ממשיכים בשעה בתוכן, פרק ד', חלק החמישי, בעמוד שין עין חס, ממשיך הרבה, רבינו בחיה בן יוסף, אומר, והכניע אורשויים אל הליקים, יש גרסה, והשבת רשעים אל השם, או להשיב הרשעים לאמונות, לגרום במשך החיים להחזיר רשעים שיהיו צדיקים. באותו משקל ממשיך הרבה, והוירויס בני אודום דרכי תיבוסום, להדריך ליהודים אחרים מהו הדרך הנכונה, מה זה טוב. אז זה כבר גם כן צדיקים, לומדים עם חברוסה, רואים משהו, דבר שמישהו יכול לתקן, לומדים את ההלוכס, ויחיח תחיח למסכו ולסיסו על הפחת, וכל פעם כשגורמים שיהודי אחר נהיה יותר טוב, או שיהודי ישעיה במצב לא טוב, הוא יתהפך ונהיה טוב, אפילו במצווה אחד, אפילו ברק סוגיה אחד, הוא ישתפר. אז זה כבר נחזוח לבויר אילום. אז עניינים של בנודם לחברוי, וכדאי בזה, ממשיך הרבה, ויזור כפי יכולת בכל זה להסתירו ממי שאין צורך לו לא ידיע. כי אם הוא עושה את זה נסתור, ללא פרסומת, סחורוי יויסו גודל ממה שיהיה אם יהיה נוידו. אז יש כאלו שיגידו, אני לא מומחה, לא למדתי את המקצוע להשיב רשעים אל הליקים. מספיק לי שכתוב בפרשת השבוע, ניצובים, ועתו ששוב. זה לא שיוחד, השם אומר לכל יהודי, תשוב, תחזור בתשובה. נו, אז מה שמוטל עליי זה התפקיד שלי בשבילי. אבל להחזיר רשעים אל הליקים, אני לא מסוגל לזה. ודע מה שתשיב לאפיקורוס, לא כל אחד יודע מה. הצדיקים אמרו דבר ראשון, אפשר להיות כולם ביחד, כי ישראל ערב עם זה לא זה. ברגע שמשתתפים לארגונים שהם עושים את הפעולות האלו, כמו שיש ארגון יד להחים וכל מיני ארגונים שעושים בעלי תשובה, יש המון ישיבות וכל אלים לבעלי תשובה, משתתפים משהו איתם, אז יש רק חלק בזה. אבל צדיקים עוד אמרו שלא כל פעם חייבים לקחת ממש בפועל רשע ולהחזיר אותו בתשובה. לפעמים על ידי ההתנהגות הנכונה שיהודי מתנהג בבית הכנסת, בעניין של רבים, ורואים אותו, אז לפעמים יכול להיות שמישהו יחזור בתשובה, כבר היו כאלה סיפורים, רק בגלל שהתבוננו וראו איך יהודי טוב מתנהג, ראו את המידות הטובות של בן אדם לחברוי, ראו איך שיהודי לומד ומתפלל, זה כבר מעורר אנשים אחרים. כבר שמעו הרבה סיפורים בהיסטוריה, שהיו כאלו אפילו רשעים שחזרו בתשובה, ולא אמרו להם שום דבר, רק התבוננו את ההתנהגות, את הדרך חרץ של יהודי אחר, זה נגע בליבם. אז זה כבר שייך לכולם, אז זה מצווה שלמעשה עושים את זה לכבוד בין אדם למוקרים, התוצאות זה בין אדם לחבר גם כן. אז אם נודע לו אחר כך משהו מזה, אז סחור יהיה יוסף גודל אם הוא מסתיר את זה. זה נושא רחב מאוד, אבל לפעמים שומעים סיפורים כאלו שזה ממש מתלבש על הנושא שאנחנו לומדים עכשיו. הגיע אלינו סיפור מיוחד, שזה מתאים מאוד לשיעור הזה, שאדם מתנהג במידות טובות, כמה זה יכול להשפיע לזולת. מספר אפרים, ההורים שלו הבטיחו כבר לכמה שתחילים הרבה כסף עבור בנם אפרים שכבר התחתן, עד שהגיעו לשטחן מומחה, והבטיחו לו דמי שטחנות פי חמש, ובאמת השטחן עבד קשה 4 חודשים, התקדם מאוד רציני, כבר היה נראה שזה עניין של עוד כמה שעות, וכבר אפשר לברך מזל טוב. אבל מן השמיים נגזר לטובתם שביום האחרון ירד העניין מהפרק. אפרים מתגבר, לא להישבר, כי זה במילה לא יעזור לו. הוא כבר ניסה כמה פעמים להישבר, וזה רק קלקל. אז באותם הימים, אפרים החליט להתחזק. הוא עלה לירושלים עיר הקודש ליום תפילה לכבוד יום הולדתו ה-28
שהשם יתברך ייתן לו כוח להחזיק מעמד. 28 זה כוח. ולהיות בשמחה. לקראת סוף היום אחרי שהוא התפלל בכמה מקומות הקדושים, הגיע לסיום היום לקבר של שמעון הצדיק ללמוד ולהתפלל לקראת נעילת היום הגדול, שצדיקים אמרו, אני היום ילידתיך, שאל ממני ואתנו. שיבקש ויתנו לו. התפלל שם מנחה ומייריב, והוסיף תחינות לבורא עולם, לישועתו, לזיווג אגון. אפרים מתפלל שם, ובאמצע התעורר וקיבל על עצמו, שמהיום הוא לא יעשה שום השתדלות לדבר עם שטחנים. זהו. ישועתו זה לא בידם. והראיה, הוא וההורים שלו כבר פנו לעשרות שטחנים, כבר הבטיחו דמי שטחנות פי כמה וכמה, ועדיין לא נושענו. הוא הרגיש אפילו שזה ההשתדלות שיש בו חיסרון, כי בפועל בוטחים בשטחן. זהו, מספיק פטפוטי הבל עם השטחנים. מהיום, תפילות ומעשים טובים בלבד, למצוא חן בעיני השטחן הגדול בעולם, שהוא כל יכול, וזהו השתדלות האמיתית. והרבה שלוחים למקום, הרבה דרכים ואופנים למקום. הלוך אלה מייסה, הוא למד שם, הוא רואה על הקיר, כתוב שם מאמר של שמעון הצדיק, משנה בייז, בפרק א', מסכת עובס. שמעון הצדיק הוא אומר, על שלושה דבורים, או אוילום אוימד, על התוירו, על אבוידו, על גמילות חסדים. יש שם שלט עם אותיות גדולות. וכדי שיהיה קיום העולם, העולם עומד. חייבים להעמיד בית. אם לא מתחתנים, נסגר העולם. אז אפרים התפלל שם שהוא ישתדל לקיים את דבריו של שמעון הצדיק, ובזכות זה שפתותיו של שמעון הצדיק דובבות בקבר, וימליץ טוב עבורו שיקים כבר בית נאמן בישראל. כי אף חבר שלו לא יכול להרגיש הטעם של בחור בן 28, כי כולם כבר הוא ברוך השם הורים לילדים. ומכיוון שקיבל על עצמו לקיים יותר את ג' הדברים שהעולם עומד עליהם, ותורה, הרי הוא מקיים כאן עכשיו, הוא לומד שם את המשנה בפרק יובס, הוא לקח את זה עם כל המפורשים, הוא התחיל להתבונן מה שכתוב שם, והבירושים מה שאומרים, ואבוידו, אבוידו זה הקורבונס, בינתיים עד שיהיה קורבונס הביס המקדוש, אז אבוידו זו תפילו, תפילו במקום קורבונס, הוא נשאל מפורם סוסינו. אז במשך מעל שעתיים הוא ישב בהתעוררות גדולה אצל שמעון הצדיק, והוא החליט עכשיו הגיע הזמן לקיים מצוות של גמילות חסדים. אפרים התחיל להתפלל על זה. הוא מבקש מכל הלב, ריבונו של עולם, אנא, זכני נא בכמה מצוות של גמילות חסדים, תן בי כוח שאוכל לעמוד בהם ולקיים בשמחה גמילות חסדים, אף על פי שזה יהיה קשה. קל מאוד לקיים חסד קל, אבל יש לפעמים שמבקשים ממך חסד שיותר קשה, צריכים להתאמץ, אז הוא מתפלל על זה, תן בי כוח, תוירו ואבוידו וגמילוס חסודים. והלוך אל המעשה, הוא מסתכל בפירוש תפארת ישראל, כתוב שם כך על גמילות חסדים, הנזהר בשלושה דברים האלו, עולמו עומד. וואו, מתרגש. הנה הוא רואה מפורש, הוא מרגיש שמדברים אליו, שהוא יכול להתחתן בעזרת השם, אם הוא יתחזק בזה. ממשיך התפארת ישראל ואומר, ויתרומם ויתנסה בעולם הזה ובעולם הבא. נו, הלוך אל המעשה. אחרי שהוא מתפלל על הכל, גמר ללמוד, הוא יוצא משמעון הצדיק, והולך לכיוון שמואל הנביא. לפתע, עוצר אותו יהודי המדבר בטלפון, ושואל אותו באמצע רחוב, סליחה אדוני, אולי יש לך איזה נייר ועט לכתוב עליו משהו? בבקשה. אפרים מוציא מכיסו עט, ועכשיו הוא מחפש איזה דף. הוא מוציא מהכיס, היה שם מעטפה, ובתוך זה הזמנה לחתונה של חבר הישיבה. הוא מוציא את ההזמנה, זה הרי בשבילו, והוא נותן לאיש המבקש את המעטפה. בצד אחד באמת כתוב שם כמה מילים, אבל בצד השני זה ריק. הוא שואל אותו, זה בסדר בשבילך? בסדר מאוד. הוא מסתכל, מה כתוב על המעטפה? לכבוד, מורי ורבי, אשר האיר את עיניי בהלכה, בסבלנות מרובה,
בסבר פנים יפות, בעין טובה, ברוח נדיבה, בנפש חפיצה. ידידי היקר אפרים הלוי, אשמח מאוד לקבל את פניך המאירות בשמחתי, לברך ולהתברך. מצפה לך בידידות החתן משה חיים. אפרים חושב, הנה כבר קיימתי גמילות חסדים שנתתי נייר ועת לפלויני. אך על המקום הוא חשב, נכון שזה גמילות חסדים, אבל זה חסד קל מאוד. אני זקוק לישועה גדולה, וצריכים להתאמץ לחסד, לעורר רחמים, אף על פי שיש קושי בדבר. וכך הוא מחזיק את ההזמנה בידו, שבכלל הוא שכח מזה, והוא מתבונן, יש עכשיו חתונה, לא רחוק מכאן, באולמי תמיר, ובינתיים הוא חושב, עד שהוא יגמור לכתוב שיחזיר לו את העת. נכון שלא בכל חתונה שמזמינים אותו הוא הולך, כי לפעמים מזמינים רק דרך הנימוס, כן באת, לא באת, זה אותו דבר, אינו מרגיש שמשמח את החתן. אבל כאן זה מקרה מיוחד, החתן הצעיר הזמין אותו בתואר מוירי ורבי, שסך הכל הוא למד איתו עניין של לעמוד בקדיש בהלכות ברכות סימן ונבוב בשולחן ערוך, שהרמ"א אומר בסעיף א' שיש לעמוד כשעונים קדיש וכל דבר שבקדושה. אז כל המפורשים שם, המשנה בורא וכולי, אומרים שיש ללמוד קל וחומר מאגלון מלך מויוב, שהיה גוי וקם מעצמו מעל הכיסא לדבר השם, אז כל שכן אנחנו עמו. אז הוא למד איתו ביחד רק הנושא הזה, וכבר הבחור, הבעל מידות הטובות, הוא כבר כותב לו כזה תואר, אז הוא החליט, אף על פי שהוא צעיר ממנו כמעט 10 שנים, אז צריכים ללכת לחתונה. בינתיים הוא מחכה עד שהוא יחזיר לו את העת. בעודו עומד וחושב בעניין החתונה, אומר לו היהודי שקיבל ממנו את המטפה והעת, סליחה, אולי אתה רוצה לעשות חסד קטן? אבא שלי מקיים כאן עכשיו לימוד משניות בביתו. יש לו יורצת הראשון על אבא שלו, וחסר לנו 10 למניין. אולי אתה מסכים כמה דקות לעלות כאן בבניין הסמוך, אחד השכונות בתוך סמוך לשמואל הנביא, להשלים את המניין? ואומר לו בחיוך, הרי מצווה גוררת מצווה. עשית לי חסד עם הנייר והעת, אולי תסכים לעוד חסד? ייתכן שביום אחר אפרים היה מתנגד, אבל עכשיו זה הזמן שביקש שבורא עולם יזמין לו חסד וייתן לו כוח לעמוד בהם. תוך כמה שניות אפרים משיב לו, בסדר גמור, בשמחה. תוך כמה דקות אפרים נמצא בבניין אחד השכונות הסמוכות לשמואל הנביא, בבית שלא מכיר את אף אחד ואף אחד לא מכיר אותו. הוא מחכה לעוד כמה דקות שיסיימו את הלימוד המשנה, וישלים את המניין לקדיש דרבנן, שללמוד אפשר ביחידות, אבל קדיש צריכים מניין. ואז הוא יוכל ללכת לחתונה. אחרי הקדיש התכבדו כולם בכיבוד קל, ושותים לחיים, מברכים אחד את השני, תהילו נשמת. אפרים כבר רוצה ללכת, נותנים לו תודה, אבל ראש המשפחה בדיוק, הבן, שעכשיו יש לו יורצת על אבא שלו, אמר איזה דבר תורה. מדרך הנימוס אין טעם שעוזבים כשמישהו אומר איזה דבר תורה. אז אפרים נשאר לשמוע כמה דקות. בינתיים, האבא מדבר, והנכדים מגישים לשולחן חלות ריות, דגים, סלטים לסעודה. אפרים שוב רוצה ללכת, ואז בעל הבית מודה לו על הטרחה שהקדיש מזמנו להשלמת המניין. ברגע אחרון פונה אליו הבן נפתלי, זה שהוא קרא לו מהרחוב, שהוא קיבל ממנו הנייר והעת, ואומר לו כך בחיוך, קיימת 2 חסדים, נתת לנייר ועת ברחוב והשלמת לנו מניין. הרי גמילות חסדים זה מהדברים שכתוב במשנה במסכת פאה, אילו דבורים שאין להם שיעור. נעמת לנו מאוד, אז אולי אפשר לזכות אותך בעוד חסד? היה אמור שיהיה כאן יותר ממניין, ובינתיים אתה רואה יש לנו רק 9 אנשים. אולי תסכים להשתתף כאן בסעודת המצווה? נכון שאפשר לאכול בלי מניין, אבל חשוב לנו מאוד מניין. ונפתלי מסביר לו ברגש. אבא שלי התחיל ללמוד ביום שהוא גמר את 7 ימי האבל לפני שנה.
הוא התחיל ללמוד את מסכת בבא בסרה, ובמשך כל השנה הוא למד כל יום עמוד אחד גמרא עם רש"י בעיון רב לעילוי נשמת אביו היקר. בתקף הוא עומד לסיים את המסכת בדף קע"ו 176 דפים, שזה מסכת הכי גדולה בכל הש"ס בדפים. אחר כך אומרים קדיש המיוחד של הסיום. נפתלי אומר לו, אמנם אפשר לקרוא לשכן שהוא יהיה עשירי, אבל חז"ל אומרים, המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. ואם זכינו שהיית מקודם העשירי במשניות, אולי תישאר כאן ותזכה לעוד גמילות חסדים. הוא שם לב אפרים שמדברים כל הזמן מחסד, ובדיוק זה הוא התפלל היום. אפרים חושב קצת מחשבות. מצד אחד, הוא בכלל לא תכנן להיות כאן, אלא ללכת לחתונה בתמיר לעשות חסד עם חתן צעיר. מצד שני, הרי הוא התפלל מקודם בשמעון הצדיק שהשם מזכה אותו במצוות של גמילות חסדים אף על פי שיהיה קשה. אז אולי מן השמיים מזמינים אותו כאן לקיים סוג של גמילות חסדים אף על פי שלא נוח לו בזאת? ועל כולם, הוא עוד לא אכל כלום מהצהריים. יש לו כאן הזדמנות של ארוחת ערב מכובדת. הוא חשב לאכול בחתונה, אבל כאן יש סעודת מצווה וגם גמילות חסדים. תוך כדי המחשבות, הבן נפתלי הוא חברמן, מושיט לו כלי מלא עם מים, עם מגבת. נו, נטילת ידיים בבקשה. תוך כמה דקות, אפרים כבר היה במרכז העניינים, והתעסק בעומק הסוגיה של הלכות סעודת מצווה הלכה למעשה. כיבדו אותו בדג של סלמון, עוד מאכלים משובחים, כמו שמתאים נהה ויהה לכבוד סיום מסכת בבא בסרה. באמצע הסעודה, סיים בעל הבית את מסכת בבא בסרה, אמר את ההדרן והקדיש הגדול, דרש דרוש נאה, משהו קצר, בעניין של סוגיה של מסכת בבא בסרה, דף נון זיין, דרכי אחרינה. הוא אומר שהאבא של רב שמואל, זכרו לברכה, היה זהיר מאוד בשמירת העיניים, וקיים בהידור רב את החז"ל, שמי שיכול ללכת בדרך אחרת, בדרכי אחרינה זה נקרא, והולך חס ושלום במקום של פריצות, כתוב שם בגמרא שנותנים לו תואר רש שין עין, מי הוא זה ואיזה הוא שרוצה להיקרא כך בשם הגמרא, חס ושלום. ממשיכים כאן שם בגמרא את הפסוק מישעיהו למד ג' ואויצם עינוב מרעויס ברוע, מי שמתאפק ועוצב את העיניים, יש לו שמירת עיניים, הוא זוכה לקבל את התואר מלך ביופיוי תחזנו עינכו, תראינו ארץ מרחקים. אומר הבעל הבית, אבא שלי כל כך היה נזהר בשמירת עיניים, אך ומי שזהיר בדרכי אחרינה מקבל תואר של צדיק, וכך היה התעוררות שמה לעילוי נשמת אביו הצדיק. ואפרים הרגיש שרק בגלל דרשה זו כבר היה כדאי כל הסיפור שהגיע כאן היום. לקראת סוף הסעודה, הפתעה. הדלת נפתחת, מי מגיע? נכנס שם אחד הנכדים, שהוא בעצם הנכד הגדול, לבוש בבגדי שבת, יחד עם שלושת הילדים החמודים שלו, עם פאות מסולסלות, גם הם עם בגדי חג. כולם קיבלו את יודלה בברכת ברוכים הבאים, מזל טוב, אמרו לו, יפה מאוד שעזבת באמצע חתונה, חמיכה מחתן היום בת, ועזבת את החתונה של גיסה ובאת להשתתף ביורצייט של סבא רבא? יפה מאוד מצדך. יודלה מחייך, מתיישב ליד הסבא מיד, ומסביר בטוב טעם לכל המסובים מה הביא אותו לכאן ועוד באמצע החתונה. כמובן שכולם מאזינים לו בקשב רב, וכך אוי אוי מר. באתי לכאן לכבד את הסבא, ולעשות כאן עכשיו סיום על מסכת תענית שלמדתי לעילוי נשמת הסבא רבא רב שמואל לכבוד היורצייט הראשון, בגלל הכרת הטוב למנוח זיכרונו לברכה. וכך מספר יודלה, לפני 14 שנה הסבא רבא הגיע לבר מצווה שלי, ישב לידי כל כך מרוגש שהוא זוכה להשתתף כבר בשמחת בר מצווה לנין הראשון שלו, ברוך השם. באמצע הבא מצווה נתן לי הסבא רב שמואל לחיים, וברך אותי בכל הברכות, ואמר לי כך,
אני רוצה לתת לך מתנה גדולה וחשובה, שתזכור את זה ממני בכל ימי חייך. תקבל על עצמך מהיום לומר מאמר חז"ל חשוב וקצר כל יום, בבוקר אחר ברכת התורה ובערב לפני השינה, יחד עם תפילה קצרה שהשם יעזור לך שתזכה לקיים את המאמר חז"ל שאמרת, ולא משנה איזה חז"ל תבחר. העיקר שיהיה חז"ל שיש בזה מסר, לא סתם להגיד אביי ורובי איוס שלא ימידס או לא. קח איזה מוסר מחז"ל שיש הרבה הרבה מאוד, תאמר את זה בקביעות פעמיים ביום, ואני אומר לך, בטוח אני שתצליח ברוחניות ובגשמיות בכל ימי חייך, אך בתנאי שתקיים את הדבר ערב ובויקר בכל יום תומית פעמיים באהבו. יהודה למרתק את כולם ומספר, אמרתי לסבא רב שמיל, הנה אני מוכן ומזומן לקבל על עצמי את המתנה, העצה חשובה שלך, אך אני מעדיף שאתה תיתן לי גם את החז"ל בפי, מה שתבחר בשבילי, מה שאתה יודע שזה טוב בשבילי. קשה לי עכשיו, לא יודע מרוכז מה לחפש, אני בחור שיק צעיר. אתה כבר יודע ללמוד הרבה, תן לי איזה רעיון, אני אקבל את זה. הסבא חושב קצת, אומר לו בחיוך, קח לך מאמר חז"ל קצר ויקר. מסכת תענית, דף חף עמוד א' למטה ועמוד ב' למעלה. תונו רבונון, לאוילום יהי אדם רך כקנה, ואל יהי קשה כארז. זהו זה, 9 מילים. הבנת מה שכתוב כאן? אדם צריך להיות רך כקנה, ולא יהיה קשה כארז. יחד עם זה, תתפלל תפילה קצרה, כפי רצונך, לא חייב להיות תפילה מדויקת בכל יום. כל פעם תגיד, יהי רצון מלפני אביני שבשמיים, בונו של עולם תזכי אותי לקיים מאמר גדול זה וכולי, אמן. אומר יהודה בהתרגשות לכל הציבור כאן בבית, מלילה בר מצווה שלי עד היום הזה עוד לא החסרתי אפילו פעם אחת. ולפי החשבון של מעל 14 שנים עם האדר ב', כמה פעמים אמרתי כבר את החז"ל הזה? מעל 10,000 פעמים. כמובן שלמדתי טוב את הסיפור שם בגמרא, כדי להבין את המאמר צריכים ללמוד את הסיפור שרבי אלוזו בן רב שמעון, שרשי וטויספס כותבים שם למעלה, שאליהו הנביא נזדמן לו ואמר לו, אינני מוחה לך עד שתלך ותאמר לאומן שעשה אותי מכוער, כמה מכוער כלי זה שעשית. עד שאליהו הנביא הסתיר את עצמו והתחפש לאדם מכוער ביותר, אמר לחכמים, בשבילכם אני מוחל לאיש הזה. מיד נכנס רבי אלעזר ברב שמעון ודרש לכל תלמידי הישיבה, לאוילום לאוילום, יהי אודום רך כקונה, ואל יהי קושה כארז. ממשיך שם הגמרא, ולפיכוך, צחה קנה ליטול הימנה קולמוס, לכתוב בו ספר תורה, תפילין ומזוזות. יהודה לדורש, הקנה הזה יש לו בחירה? הרי זה דומם, זה יצירה שהקדוש ברוך הוא יצר. לא הוא בחר להיות קנה, ולא הארז בחר להיות ארז. אז מה זה שהוא זכה לדבר כזה גדול? אומר יהודה לעצם הדבר, שהכלי הזה, הדומם הזה, היצירה הזו, משתמשים עם זה, שיהיה לדוגמה לכל כלל ישראל, שהוא יהיה רך כקונה, מגיע לו כבר הזכות והכבוד הזה שנוטלים ממנו קולמוס לכתוב ספר תורה ומזוזות ותפילין. כך דורש יהודה לעוד בהתלהבות ואומר למשפחתו שכולם האזינו, רבו ישי, החז"ל הזה הציל אותי לעבור את ימי הבחות בישיבה קטנה ובישיבה גדולה בשלום ובשלווה, להיות מצוין בענייני בין אדם לחברו. כי זה כולל הכל. בזה שמתחזקים בחז"ל הזה, לא כועסים, לא רבים אחד עם השני, מבטרים. אפילו מי שפגע בי בשגגה ואפילו במזיד, ויתרתי לו. והכל מכוח החז"ל הזה שאמרתי בקביעות פעמיים ביום, והתפללתי כל פעם תפילה קצרה שנזכה לחיות כך. עד ששמעתי שחברים אומרים עליי, יהודה לה הוא הבעל מידות הכי טוב מכל הישיבה.
כולם מחייכים איתו ביחד, ויהודה ממשיך. אספר סיפור אחד לדוגמה. רוצים להאזין? בטח שכן. לעילוי נשמת הסבא. לקראת סוף ישיבה קטנה, עשו שבת התאחדות של כל הישיבה שישאר טעם טוב לפני שנפרדים אחד מהשני, כדי להיכנס לישיבות גדולות כל אחד למקומו. אותו שבת שנסענו באיזה מקום, זכור לטוב אצל כולם, ובמיוחד אצלי. למה? כי אני יהודה מודה על האמת, שאינני מבין בנגינה כמעט כלום, אינני יודע לשיר, ואני יודע למה, כי כך יצר אותי האומן שלי לטובתי, ואני מודה לו על הכל שיש לי, וגם על חוש הנגינה שאין לי, אבל אני משתדל מאוד גם בבית, גם בישיבה, גם בבית הכנסת, מנהג טוב, כשכולם שרים, אני שר איתם ביחד. כי זה שאני לא יודע פרקי שירה, אני לא מומחה, זה עוד לא אומר שמגיע לי עונש לא לשיר זמירות לשבת ויום טוב. השיר והשבח לחי עולמים שייך לכל כלל ישראל, וגם אני יהודה בתוכם. ובכן, באותו ליל שבת התאחדות, היה לנו חבר אחד מהישיבה, שהוא היה נקרא הזמר המיוחד. היה לו קול נעים במיוחד, והיה יודע פרק בשיר, גם שירה וזמרה, גם חזנות, כולם כיבדו אותו, שהוא ינהל כמובן את זמירות השבת, והקול שלו עלה על כולם, קול יפה ודק. הכבוד שהוא קיבל היה הרבה הרבה יותר מהכבוד שקיבלו כל צוות הרוחני של הישיבה. באמצע הסעודה, אמר הבחור המשורר המיוחד, עכשיו נשיר שיר מיוחד לשבת התאחדות זו, כדי שנזכור את השבת לעולם. אני אשיר לכם שיר חדש כמה פעמים, ולאט לאט כולם ישירו ביחד, אבל בלי זיופים. שלא יהיה תקלות, שלא ישירו את זה כל החיים עם זיופים. זהו, הבחור עושה חלוקה. אלו שמבינים טוב בשירה ובזמרה, יוכלו כבר להשתתף איתי מיד בפעם השנייה בשקט, אחר כך להגביר את הכל. אלו שמבינים פחות, ישתתפו רק אחר כך. לאט לאט. ואלו שלא מבינים בכלל בשיר השירים, יעשו בבקשה חסד עם כולם שיעזרו לנו. והעזרה שלהם הפעם יהיה בזה שישתקו לגמרי. פשוט להתאפק ולסתום את הפה. כדי לא לקלקל חס ושלום את השירה והזמרה. המשורר המעולל ברוב התשבחות פסק הלכה בהלכות זמירות, שמי שלא יודע לשיר פטור מזמירות השבת, ולפעמים אפילו אסור לו לשיר ביחד עם כולם, כי זה חב להכרינה, זה מהפך הצינורות של מעלות השירה והזמרה, הוא כבר למדן. וכולם מסתכלים עליו ושומעים את פסק ההלכה שהוא פסק, הרב המשורר. נכון, באמת הוא זמר מספר אחד בישיבה, אז לעיני כולם הוא מסתכל עליי, הוא מנענע לי בראשו ואומר בקול, יהודה, הבנת את הרמז? אני מקווה שהבנת. הוא מושיט לי אצבע לאות אזהרה, כמו שהוא מתכוון לומר, התכוונתי אליך יודלה. אחר הדבורים האלה, מיד התחיל לשיר את השיר המיוחד. נו נו, את לאט לאט שכולם הצטרפו ביחד, הרי המבינים אומרים נבואה עליו שכאן צומח אחד מגדולי הזמרים בדור הבא, ומי יהרהר אחר המלך, הרי הדביקו לו בישיבה קטנה אחריו את התואר זינגר, ביידיש זינגר זה זמר, הזמר המעולל השיג שיר ישן, שאף אחד לא מכיר את זה בישיבה, והוא חיבר את זה על המילים שאומרים לפני קריאת שמע בבוקר בכל יום, כי קייל פויל ישוע יסעותו,
ובנבוכה אותו מכל עם ולא שוין. יהודה למשתוקק לשיר עם כולם, אבל אין לו רשות. הלב שלו מסתובב לו יחד עם המוח, ושלא ברצונו יורד לו כמה דמעות של כאב וצער. כולם מצטרפים לשירה, כולם, אבל חוץ מאחד. אני יודלה, נגזר עליי לסתום את הפה, ונאסר עליי לכבד את שולחן השבת בזמירות ותשבחות, לכבוד האומן שיצר אותי. הדם שלי עלה בראשי. חשבתי כך, מה פשעי ומה חטאתי שלא זכיתי לקבל את המתנת חינם לדעת פרקי שירה וזמרה? תמורת זה, מה כן זכיתי? זכיתי בשבת התאחדות זו לבושות ולביזיונות לעיני כל הישיבה. נכון שירדו לו כמה דמעות, אבל הוא מספר, התאפקתי בכל הכוחות מלהתפרץ בבכי. אך, ליבי נשבר בקרבי. נכון שכבר עברו מעל 11 שנים, אבל אני זוכר את זה כמו היום. כולם שכחו מזה כבר, אבל אני לא. כי אז כל פעם ששרו זמירות ביחד, הרי אסור לי להצטרף. מפוירוש יויצה מפי גודוי למשוירים בישיבה. עברו כמה שעות באותו ליל שבת, הולכים לישון, ובלב נשבר וברוח שפלה, אני קורא קריאת שמע שעל המיטה. רוצה ללכת לישון, זהו. פתאום אני נזכר, רגע, עוד לא אמרתי את המאמר חז"ל, רך כקנה, שאני אומר מלילה במצווה בכל יום. ברגע הראשון חשבתי, היום אין בי הכוחות לומר את המאמר הזה. איך אפשר שאהיה עכשיו רך כקנה, כל כך קרוב? כמעט כבר ויתרתי מלומר את זה. אבל זה לא נתן לי מנוחה. הרגשתי שיצר הרע משכנע אותי, היום לא. פתאום נתעוררה הנשמה יתרה של שבס קוידש. הנה אני שומע את יצר הטוב שאומר לי, יהודה ליהודה ל... מה כתוב בגמרא? פעם בחיים? פעם בשנה? פעם בחודש? לאוילום! לעולם, כתוב בגמרא תניא דף חוף. לעולם זה כולל עכשיו, כן, כן. כבר מעל 3 שנים שאתה אומר את זה במתיקות, את המאמר חזר הנפלא הזה, לאוילום יהודום רך כקנה, בכזה נעימות. אולי כל 2,300 פעמים שאמרת את זה מלילה במצווה עד היום, זה כדי שיהיה לך כוח לעמוד בניסיון עכשיו? יהודלה, כדאי לך להתגבר, תמחול, תסלח לחבר המשורר על הרמז הגלוי, ולכל החברים, תאמר עכשיו את הלאוילום יהודום רך כקנה ואל יהי קשה כערז, ואז תזכה לברכות שהסבא שלך רב שמיל בירך אותך בלילה בר מצווה, שהוא בטוח שבזכות זה תצליח ברוחניות ובגשמיות. כך הסתובבתי בפרוסדור, לבד, הולך לחלון, מסתכל בחוץ, אף אחד כבר לא נמצא, וכמעט לפנות בוקר. כן, לא, לא יודע מה לעשות. לפני השינה, חשב יודלה, נכון שנאסר עליי לשיר עם כולם, אבל לבד מותר לי לשיר לבורא עולם. אני לא מפריע לאף אחד. השם יתברך מקבל את כל סוגי השירים, אפילו מי שלא מבין כל כך בשירה. וכך פתאום יוצא לו מהלב, נוי יוי קוי לי שמה, וראוי דמה. ורבי דמה איני, לי עבריבי שיביני יבי, ובאשי ביני סובולחתי, אוי תת תת קוי לי שמה. כך הוא חזר על זה כמה פעמים, לבד עם הריבונו של עולם.
מספר יהודה ל... עד שזכיתי שאותו אומן שיצר אותי בלי חוש הנגינה, נתן לי כוחות להתגבר ולומר בפה מלא, לאוי לום יהיה אודום רך ככנה ועל יהיה קשה כארז, הרי אני מוכל לכולם, וכן לחבר המשורר הנפלא, ואני מקבל את זאת באהבה ובשמחה. אה, גבלדיק, נזכרתי בחיוך הרך והלבבי של הסבא, שבירך אותי בלילה במצווה, וכך הלכתי לישון בהרגשה טובה שזכיתי לעמוד בניסיון. מוריי ורבותיי, אומר יודלה, משפחתי היקרה, מה אומר ומה אדבר? זו פעם הראשונה בחיי שאני מספר את הסיפור. עכשיו הזמן הנכון ביורצייט הראשון של הסבא, זכרו לברכה. כמה הכרת הטוב יש לי לסבא רב שמואל, מנוחתו בגן עדן. ההצלחות שיש לי מאז, ברוך השם, הם מעל דרך הטבע. אני ממשיך כל יום עם החזל הנפלא הזה, פעמיים ביום עם תפילה קצרה שהשם יצליח דרכי. ומאז, מיד אחר כך, התקבלתי בישיבה גדולה, מיד בסבר פנים יפות, ופשוט ההצלחות רודפות אותי יום ליום, ברוחניות ובגשמיות. ומכיוון שקיבלתי תואר בישיבה של בעל מידות מספר אחד, אף על פי שלא הזמנתי את זה, זה רק פועל היוצא מהמים החזל הזה, וכך חטפו אותי בגיל 18 וחצי, עם שידוך מצוין להפליא עם כל המעלות, וראי זה פלא, החסרון הגדול שהכריזו עליי, שאינני יודע פרק בשיר, בכלל לא הפריע בשידוכים. וכן זכיתי לקיים מצוות פדיון הבן עוד לפני גיל 20. והנה הם שלושת הפרחים המתוקים שקיבלתי מתנת חינם, הנה הילדים היקרים שלי, ועוד שתי בנות קטנות שנשארו בחתונה עם האמא. בחסדי שמיים זכיתי לשבר חמי שיחיה, שיש לו הרבה כסף, ומשום מה אז הוא נדלק על התואר שאמרו לו שכדאי לו להשקיע בבעל מידות מספר אחד בישיבה, שיהיה להם חיים מאושרים. ברוך השם, אני גר בדירה של 4 חדרים, ללא משכנתה, ללא הלוואות, בלי בנקים, בלי חובות. האומן הטוב שלי, שלא נתן לי את חוש הנגינה, אז הוא נתן לי חוש לשטחנות. זכיתי להיות כבר כמה פעמים שליח טוב ושטחן עם שם טוב בבתי ישראל, ולזה לא צריכים את חוש הנגינה. ברוך השם, הנני אברך בכולל כל היום למד, שאומר פעמיים ביום, לאוי לום יהי אדם רך ככנה, וכהכרת הטוב, לסבא רב שמואל, קיבלתי על עצמי ללמוד לעילוי נשמתו את מסכת תענית בעיון, שמשם הגיע לי הישועה והצלחה. גמרא שבסך הכל 30 דפים, אבל עם המפרשים יש הרבה תוכן. מה ללמוד? עכשיו תבינו, משפחתי היקרה, למה עזבתי חתונה של גיסתי והגעתי כאן לעשות סיום. תודה רבה שהזנתם לי. ההתרגשות של המשפחה באותו ערב הייתה מעבר לכל דמיון. ההתעוררות הייתה עצומה. ובהתרוממות זו נגמרה הסעודה ועומדים כבר ללכת. וכל זה שמע האורח אפרים שיושב לו בשקט בפינת השולחן, לא שמים לב אליו. יהודה להדרשן והשטחן בכלל לא ראה אותו, כי מיד שהוא נכנס התיישב ליד הסבא שלו, עד שיהודה לקם מהשולחן, ופתאום הוא רואה במרכז השולחן, יש מעטפה ריקה, כתב ברור ויפה כתוב עליו, והוא קורא, לידידי היקר, אפרים הלוי, מצפה לך בידידות, החתן, מוישה חיים. יהודה לשואל בקול, מה זה אומר? והדוד נפתלי עונה לו, לא, זה כלום. איזה מישהו ברחוב נתן לי מקודם נייר לכתוב עליו איזה פרטים, והוא ישלים לנו את המניין עד מקודם. רוצה לראות אותו, איפה הוא נעלם? מקודם הוא היה כאן.
הנה הוא. הוא עומד כאן ליד הדלת ללכת לדרכו. תודה רבה, אומרים לו. אני מקווה שהיה לך נעים איתנו. יהודה למתקרב אליו, מסתובב בסקרנות לראות אותו. הנה זה הוא. הוא לא מזהה אותו בהתחלה. נתמלא כבר זקנו מאוד, עם משקפיים. יש לו ספק. אולי יש כמה אפרים הלוי. וכך שניהם מביטים ועומדים ומסתכלים עד הדלת לצד מהבית. ואז יהודה למתבונן היטב בפני אפרים ושואל אותו בעדינות, זה אתה אפרים המשורר מספר אחד מהישיבה? יהודה להרגיש כמו שמישהו מכה לו בפטיש כבד על ליבו, עד שהיו יכולים לשמוע את דפיקות הלב בכל הבית. ופתאום, ליד הדלת, אפרים הלוי המשורר מתפרץ בבכי עצום, מחבק את יהודה בכל כוחו, עד שהוציא בקושי כמה מילים, כן, יהודה, זה אני אפרים. כל מה שסיפרת כאן הערב, מה שהיה לפני 11 שנים, הכל אמת ויציב. אני הוא זה שבגאוותי ביישתי אותך ברבים באותו ליל שבת. אני אפרים נשארתי עם הכבוד, ואתה יהודה להצדיק שתקת וסלחת. וכך המשיכו לבכות שניהם יחד, עד שפשוט הביאו לשניהם כיסאות לשבת ולשתות משהו, להירגע ולשטוף את הפנים. כל המשפחה עמדו בצד והיו בהלם. איך המכין מצעדי גובר הביא בהשגחה פרטית נפלאה כאן את אפרים, ויודלה מספר פעם ראשונה את סיפורו הנפלא. לא זזו משם עד שאפרים ביקש מחילה מיודלה דווקא ברבים. כמובן שיודלה, שכבר התרגל להיות רך כקנה, מחל וסלח שוב עם כל הלב, וכך עזבו ביחד את המקום והולכים. לאן הולכים? מתברר ששניהם הולכים לאותו חתונה בתמיר. החתן משה חיים הצעיר שהזמין את אפרים מהלילה, הוא גיסו של יהודה. שניהם חתנים אצל אותו שוור. יהודה חוזר עם הילדים שלו לחתונה, אך הפעם יחד עם אפרים. בדרך מספר אפרים הלוי, דע לך יהודה, נכון שיש בי שירת הלוויים. אני מבין ומאזין, מביט ומקשיב לכל שירה וזמרה. אבל מאז שנכנסתי לישיבה גדולה, לאט לאט הלך ודעך קולי הנעים, ומיום ליום הרגשתי שלוקחים ממני את מתנת שמיים שקיבלתי מימי ילדותי. פשוט מאוד, הכל הערב והנעים והטונים הגבוהים שעליתי מעל כולם, הכל נכנס להיסטוריה. אז אמר מספר אחד מהישיבה הקטנה, נהפך לצרוד מספר אחד בישיבה גדולה. הלכתי לפיתוח הכל. המומחים אמרו לי שזה מאוד מקובל, ובגיל הזה מתחלף הכל וכדאי לשתוק. ועדיין אני מחכה עד היום שיחזירו לי את קולי הנעים לשעבר. ובינתיים אני עושה מה שאמרת מקודם, אני גם מודה לאומן שיצר אותי, השם נתן והשם לקח. לא היה לי שום הסבר למה זה קרה לי. הרי שרתי כל כך יפה שירות ותשבחות לשם יתברך, אבל היום בערב זכיתי לתשובה מן השמיים. כנראה לא צריכים את השירה והזמרה שלי, אם זה על חשבון דם טהור ונקי שנשפך אצל יהודה הצדיק. אתה, יהודה, התרוממת על ידי רך כקנה, ואני, אפרים, נשארתי עד היום עם הקשה כארז. עדיין אני בחור שכבר עברתי היום את גיל ה-28. חיפשתי בחיי הרבה שיחות חיזוק להחזיק מעמד. אך
לא היה לי אף פעם שיחת חיזוק כמו שסיפרת מקודם בבית הסבא שלך. וכך הוא מספר לו איך הוא הגיע שביקש בתפילה שהשם מזכה אותו בגבילות חסדים, ובזכות שמעון הצדיק הוא הגיע כאן, שיוכל לעמוד בהם אף על פי שיש קשיים. מתרגש אפרים ואומר, ראי נא גודל מצוות גמילות חסדים, מידה כנגד מידה. השם עשה איתי גם היום חסד שרוצה לזכות אותי למחילה וסליחה ממך. ואתה הוא זה שעשית החסד הראשון שאז שתקת וסלחת. כך יהודה מרגיע אותו בדרך, שבעזרת השם ישועה קרובה לבוא, והלוואי אומר בחיוך שאזכה להיות השטחן שלך בקרוב, אמן. כך דיברו שניהם דברי פיוס וריצוי עד שהגיעו לחתונה. אפרים קיבל מצב רוח מאוד מרומם לרגל עשיית הדשמיה שהיה לו כאן עכשיו, ובשמחה רבה נכנס למעגל הריקודים, והחתן הצעיר משה חיים קיבל את פניו כמו שהבטיח לו בהזמנה, ושניהם רקדו ריקוד שמח ומיוחד עד שכל החברים התפלו לשמחה מה זו עשה. מתי שמענו בדורות האחרונים שבחו בן 28 ירקוד בכזה שמחה נפלאה עם חתן צעיר שבסך הכל נכנס עכשיו לשיעור ג', חתן בן 18 וחצי שביחס לאפרים הזקן זה כמו ילד מגן ילדים. ואפרים שלנו לא מפסיק לרקוד ולשמוח, ויהי הדבר לפלא בעיני כל רוהב. נכון שכאן למטה לא מבינים שום דבר מה קורה כאן, אבל אנחנו מאמינים שאין שום מקרה והזדמנות בעולם, והכל מושגח בהשגחה פרטית מלמעלה. וכך באמצע ריקודים שואל אחד הדודים לאחיין שלו יהודה להשטחן, מי הוא זה ואיזה הוא שרוקד כל כך שמח, עוד יותר מהחתן והמחותנים והמשפחה? יהודה אומר לו, דודי היקר, זהו בחור בעל מידות נפלא, חבר שלי מהישיבה, אני זוכר אותו. תראה איך שמח בכזה עין טובה בשמחת בחור צעיר ממנו כמעט בעשר שנים. אני מכיר אותו אישית. הערב לבד, אני יודע איזה גמילות חסדים הוא עשה לסבא שלי. הקדיש מזמנו היקר למען השלמת מניין יותר משעתיים. תאמין לי, דוד, עליו אפשר לומר הגמרא, בתייניס דף חוף, לאוילום יהי אודום רך כקנה. אני ראיתי את ההזמנה שחתן הזמין אותו. זה משהו מיוחד, כאילו תוארים שלא רואים את זה. דוד יקר, עליו נאמר, הבן יקיר לי אפרים, לו היית שומע בקולי, זה הצעת זהב עבור ביתך הגירושה, שמחכה כבר כמה שנים. את הטעם המר של קשה כערז, לצערנו, אתם כבר טעמתם יחד עם ביתך. הגיע הזמן שהבת שלך תזכה לבעל רך כקנה. אדרבה, תראה אותו. כל מה שהוא מתבגר, הוא מוכיח יותר על מידותיו הטובות והנפלאות. תוך כמה דקות, הדוד והדודה וביתם הגירושה התבוננו באפרים, התעניינו, וכעבור שבוע יודלה זכה להיות השטחן אצל אפרים הלוי, ובשעה טובה ומוצלחת נשברה צלחת. יודלה ואפרים נהיו בני דודים, וגם בצד הוא זכה לקבל דמי שטחנות פי חמש, שיחיה יותר ברווח. נפלאים דרכי השם, מורב ומעשיך הוא השם. איך בירך הסבא רב שמואל בבא מצווה של יודלה? תלמד את זה החזל כל יום, ערב ובוקר בכל יום, תמיד פעמיים באהבו. ליוילום ליוילום, יהי אודום, רך כקונה, רך כקונה. הוא הבטיח לו, אני מבטיח לך שתצליח ברוכניאס ובגשמיאס. רך כקונה, פילי פלויים. אשגוכה גוירס אשגוכה.
אחרי סוף הסיפור מוסיף אפרים בחיוך. יש כאן עוד איזה תוספת קטנה. אחרי סעודה מכובדת מוסיפים לקינוח קומפוט מתוק כדי להישאר עם טעם טוב. בשנה זו תפשים פי לכבוד יום הולדתי ה-30 מספר הבן יקיר לי אפרים הזה, נהייתי ברוך השם אבא לבת תחילה, שזה סימן יפה לבנים. אומר בבדיחה, בני ביתך כבת תחילה. לכבוד שמחתי הגדולה נכנסתי להתברך אצל צדיק גדול בברכת מזל טוב. סיפרתי את כל העבר שלי ושאלתי אותו, האם מותר להתפלל שהבורא יתברך יחזיר לי את קולי הנעים מימי ילדותי? או להשלים עם הגזירה כמו עד היום כבר מעל 13 שנה. אמר לו הצדיק לאפרים, נהיית בן 30 לקוח, תלוי כמה כוחות יש בך, תלוי מה רצונך, מה כוונתך לעשות עם הכל. השיר והשבח לך יוילומים. אם אתה רוצה לשיר שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, אז בוודאי זה מצווה גדולה שתתפלל לקיים זה קיילי וענוויו בשיר ושבוך או הלל וזמרו. הרי בקרוב תצטרך להיות במקהלה של שירת הלוויים בבית המקדש. שם תשיר כי קייל פועל ישועס אוטו, ובונו בוכה אוטו מכולם ולא שורים. קיבלתי את הברכה והעיצה של הצדיק הגדול, קיבלתי את זה ברצינות, התפללתי הרבה, התחננתי לשם יתברך, המלך הטוב. הבנתי כבר את הרמז איך להתנהג עם הכל, וברוך השם נעניתי. איפה אני מחזיק עכשיו? הזמינו אותי כבר לימים נוראים לתפילת מוסף להיות חזן ולשיר בקול. הבן יקיר לי אפרים. או, השמיני את קוילת. נו, הוא שר לי קטע ביידיש. אי לא מרזך, לא מרזך, איבר ביתן, איבר ביתן. אבינו, אבינו שבשמיים. בוא להתפייס, אנחנו עם הריבונו של עולם. חזק, חזק ונתחזק, שיהיה לו בהצלחה בכל העניינים, אמן סלו. כמה מתאים הקטע הזה של כל הסיפור, יחד עם ההפטרה של סויס אוסיס בשם תוגל נפשי בלויקאי. מתחיל השיבה דנחמתה, הפטרה האחרונה של תוף שימפי, הפטרה השביעי, סויס אוסיס בשם, תוגל נפשי בלויקאי, כי הלבישני בגדי ישע, מעיל צדוקו, יאותוני, ישעיה נובי, הוציא את הרגשות שלו, כלל ישראל שמחים עם השם, אומר התרגום, אמורס ירושלים, ירושלים אומרת את זה, ולדיק, שירושלים אומרים שהשם מסובב אותנו בישוע וצדוקו כחוסון והקלו. נכון שזה מצווה לשמח חוסנים. וגמילוס חסודים אומר הרב ברטנורי, לשמח חתנים וכיוצא בזה. אוהו, אז חוסון וקלו זה ביטוי של התרגשות שרוצים להתבטאות, שזה השמחה שיש בקדוש ברוך הוא על כלל ישראל, וכלל ישראל עם השם יתברך. כחוסון יחאין פאר וחקלות העדך אליהו. אומר רשי כמו חתן שהוא לובש לבושי פאר ככהן גדול והקלה עם התכשיטים. אחר כך ממשיך עוד פסוק, ומסויס חוסון על קלו יוסיס אולייך אלוהי כויך. חוסון וקלה יוסיס אולייך אלוהי כויך. אז ישי הנובי מברך את כלל ישראל שבגבו לו הקרויבו. אז כולם יהיו שמחים בבוירי אוילום, השם יתברך יהיה שמח בכלל ישראל עם הגאולה, כמו הביטוי של שמחס חוסן וקלה. פוסוק קוף איים בייז מתחילת התהילים, זה סוף פרק תזיין של מכתם לדוביד, תוידי איני אוי רחיים, סוי וסמוך ויסס פונכו, נעימו יזמין חונסח, אומר המדרש רב אובין, אומר כך, וידיעי נאור החיים זה מדובר על חודש תשרי אבולנו לטויבו. רוצים חיים, וראש השנה כותב גזר דינם לחיים. ביום הכיפורים חותם
אותו לחיים. זה הפירוש, תוידיענו רחיים, מברכים, אחד השני אומר דוד המלך, שקל ישראל יסבורך, לחיים תוידים ולשולוים. סוי ואסמוך איסס פונכו, אומר המדרש, אל תקרי סוי ואלו שבע. שבע, מה זה השבע? אלו שבע מצווי שבחג הסוכוי. אסרויג, לולב, עדס, ערובו, סוכה, חגיגה ושמחו. הסוי והסמוכס מברכים אחד עם את השני שנזכה בבריאות, הישועס של יומים נרואים, הישועס והשמחה של חג הסוכויס, נעימויס במינכו נצח, ביטוי מיוחד ונדיר כתוב כאן. מתכוונים כאן אלו סופרים ומלמדי תינוקות לעמיתם. כל סופר שהוא סופר תפילין ומזוזת וספרי תורה באמס, הוא לא סתם כותב בגלל שיש לו כלב והוא צריך עכשיו כסף. כמובן זה פרנסה, אבל הוא סופר, הוא מתכוון כל הכוונות הטהורות, עכשיו הוא גורם שיהיה כאן ספר תורה תפילין ומזוזת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הוא מלמד את תינוקות, הוא מלמד אותם תורה ומצוות ומעשים טובים ומידות טובות להמיתון. רק על שניים אלו, אומר המדרש, עתידים לישב בצילו של הקדוש ברוך הוא. איזה נעימות במינכו נצח, איזה נעימות. ישבו כביכול בצד ימין, ממינוי איש דו סלומוי. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שנזכה ונחיה ונראה כל הלימודים הטובים שאפשר ללמוד מהחובס על הבובויס ומהסיפורים של השגוח הפרוטיס, אז על ידי זה יושפע שפע רב, סמוכויס וישועיס בכל כלל ישראל, כל הברוכויס וכל הישועיס, בשמחו רבו, כסי ובחסים את אויבו, אשתו בגולו בזמן קורי ונעימה, אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית וקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.